די, מפחיד פה לבד. אוקיי, הגענו לפרס המרגש של הערב, פרס מפעל חיים. להענקת הפרס אני שמחה להזמין חברה, שחקנית, זמרת, חברה טובה. למדנו ביחד באותה כיתה, לא ביחד באותה כיתה, למדה כמה שנים מעליי, באותו מוסד, בית ספר הגבוה לאומנויות הבמה, בית צבי. לא יודעת איך להגיד את זה במילה אחרת, פשוט ריטה. ביי, ולמה. אני מאוד שמחה ומתרגשת להיות כאן על הבמה כדי לדבר על זוכה פרס מפעל החיים של השנה, גרי בילו. ביום הראשון בבית הספר נכנס גרי לכיתה ואמר, כפי שאתם רואים, אני מנהל בית הספר שלכם, ואני לובש כולי שחור כדי להמחיש לכם איך 3 השנים הבאות יראו. ואם יש ביניכם מישהו שמדבר בסמך, זין, צדיק ושין, לתקן את הדיקציה מיד תוך חודש, כי אחרת הכי הרבה הוא יהיה מנהל בית הספר של המצחה. גרי, אהבת התיאטרון שלך מדבקת. בשמי אני יכולה לומר שאני בכלל הגעתי למבחנים למכינה. ואתה לקחת אותי תחת חסותך וכנפיך וטיפחת ולא נתת לי לוותר ברגעי משבר, והיו הרבה כאלו לצערי. חליל ג'ובראן כותב באחד משיריו שההורים והמורים הטובים הם קשת שמשלחת את החץ הכי גבוה והכי רחוק שאפשר. ואתה היית לי קשת מדהימה, חכמה, מבינה, והרבה מעבר למה שאני יכולתי לבקש. ועוד דבר קטן, יום אחד היינו כל הכיתה עם המורים וגרי באיזושהי הצגה, ואני הייתי נורא נסערת מהמשחק של כולם, וככה בסוף ההצגה הלכתי לידו ואמרתי, ראית איזה יופי גרי וזה, והוא כזה ככה הלך, אמר, את רואה את היכל התרבות פה מולך, יום אחד אתה עמדי על הבמה הזאת וזרים ישפכו לרגלייך. היום, אחרי כל כך הרבה שנים, כל פעם בסוף ההופעה, כשאני מתכופפת להרים את הזרים, אני מודה לאלוהים ולגרי, שגם בזכותך הגשמתי חלום גדול. לכן, לכבוד הוא לי ולעונג הוא לי לחזור ולהיות תלמידת בית צבי, ולהעניק לך תודה ענקית בשמי ובשם הרבה שחקנים שחווים לך תודה בלי סוף. תודה רבה, גרי. וזה מה שהם אומרים עליך. פעם היו חלומות על משחק, אחר כך חשבתי אולי בימויים, בסוף התגלגלתי לנישה הנכונה שלי, שזה ניהול מאחורי הקלעים, שזה גם הדבר הכי קל לי, אבל כן אני גם לא מרגיש כרגע בנוח לפני המסך. ביום הראשון ללימודים, משפט הפתיחה שלו היה, כשהוא קיבל אותנו, ישבנו בחדר, הוא נכנס לחדר, הוא אמר בוקר טוב, שתק לרגע, ואז הוא הסתכל עלינו והוא אמר, אתם תהיו הדור שישנה את פני התיאטרון הישראלי. כשהוא אמר את זה, אנחנו הזדקפנו בכיסאות כולנו, כאילו הכתיר אותנו באיזו משימה שאנחנו צריכים למלא. יש לו איזה מין יכולת, איזה מין כוח, איזה אחיזה עליך שהיא פשוט, יש בה משהו לא יאומן, אתה שואף באמת למתוח את עצמך לקצה גבול היכולת. התשוקה שלו למקצוע,
הוא כל הזמן מדבר על מקצוע, חשוב לו המקצוענות, שיהיו אנשי מקצוע ומקצוע ומקצוע ומקצוע. השחתה של זמן, השחתה של כישרון, דברים שהם בקלות מוצאים אותי מדעתי. מי שיושב בבתי קפה וחי שקורא לעצמו שחקן, שחקן צריך לעבוד. צודק. בסוף שנה א' ניגשתי לה ואמרתי, נו, מה קורה? לא העיפו אותי, אבל אני... זאת אומרת, יש פרחים שנפתחים לאט. תמיד הרגע הראשון שאתה מאתר כישרון הוא רגע מרגש. כישרון אמיתי, אתה צריך להיות עיוור בשביל לא לראות אותו. אחד היחידים שנתנו לי דף חלק, ובלי... בלי, בלי לשפוט. הוא נתן לי את הכוח להיות שחקנית, להאמין בעצמי, כי אני לא האמנתי. שהתקשר ואמר לי, אני גאה בך, זה... זה היה עולם ומלואו בשבילי. מורי ורבי, באמת. כשתואלת בבוקר, חשבת על המחשבה שנייה או שלישי, לפעמים ראשונה הייתה גרי בילו. וכשאני פוגש אנשים מבץ ושהיו אותי, אני מופתע לגלות שהם עדיין, קצת פחות, אבל עדיין, כאילו, תוך כמה משפטים, השם גרי בילו הגיוני שהוא יעלה. ואין אצלו הנחות. מחזיק אותך ככה. הפה שלי הוא אסון. אין לי שליטה עליו, אני לא דופק חשבון ואני לא שייך לעידן הפוליטיקלי קורקט. גרי בילו הוא מר תיאטרון. בתוך כל הערפל הזה של העבר, אותו אני רואה עומד שם יציב. זה הזמן להגשים את החלומות הקטנים שרצינו לעשות תמיד, רק לא היה לנו זמן, כי היה לנו מפעל חיים לנהל. ויש לך מחזה שנתת לי פעם במתנה וחתמת עליו והקדשת לי תפקיד מסוים, אז זה הזמן לבוא ולעשות אותו. מבלי לזלזל בפרס. ואם לא היו נותנים פרס, אז מה, אז העבודה שעשיתי כל החיים לא שווה? משחק דורש לא רק כישרון והתמדה, צריך גם טכניקה. בשנתיים הראשונות אתם תעסקו בחקר עצמי. תגלו מי אתם. אתם חייבים לבוא במגע עם הרגשות שלכם אם אתם רוצים לגעת באחרים. אתם תלמדו בלט קלאסי, מודרני, פולקלור, ג'אז. תהיינה פציעות, זה חלק מן העניין. הריקוד הוא מכל החיים. הריקוד הוא הישועה, תנועה, מגע, ביטוי. אתם תלמדו להרכיב הרמוניות, סולפג', פיתוח שמיעה מלודית, פסנתר אלמנטרי, תולדות המוסיקה. אתם תלמדו להבין את הגאונות של באך, בטהובן, מוצרט. עבודה קשה, שתי המינים האלה השתלטו על החיים שלכם בארבע השנים הקרובות. צריך לעבוד, זה לא יהיה קל. המקצוע הכי קשה שיש. לא קל, המקצוע הכי קשה שיש. מחול, המקצוע הכי קשה שיש. המקצוע הכי קשה שיש, לא קל. מוסיקה, המקצוע הכי קשה שיש. המקצוע הכי קשה שיש. לא קל, המקצוע הכי קשה שיש. המקצוע הכי קשה שיש. המקצוע הכי קשה שיש, לא קל. המקצוע הכי קשה זה דרמה, מחול. המקצוע הכי קשה שיש, לא קל. המקצוע הכי קשה שיש, לא קל. המקצוע הכי קשה שיש, לא קל. המקצוע הכי קשה שיש.
ציפי פינס ומנהל תיאטרון באר שבע נתן דפנה. אני יכול לומר לכם שציפי ואני ניצחנו. היו מריבות איומות מי יגיש את הפרס. כי כל כך הרבה אנשים רצו. אני היום יושב בחדר שבו גרי בעצם החתים אותי כשחקן מלהקה צבאית, שהאמין בי ועשה אותי את מה שאני היום. זה מסוג החובות שאתה חייב לבן אדם כל החיים. תודה רבה לך. יש רגעים בחיים שבן אדם כמו גרי בילו נותן לך את הרישיון להעז לעשות מהלך בחיים שבלעדיו לא היית מעז לעשות את זה. כשהוא עזב את באר שבע שאלתי אותו בבהלה נוראה, גרי, מי יבוא אחריך? הוא הסתכל אליי ואמר בנונשלנטיות, את. אמרתי לו, אני? ולימים הוא הפך לא רק מורי ורבי, אלא גם חבר אישי, אדם שהוא בין היקרים לליבי, ואני חווה לו את כל הקריירה שלי. תודה רבה, גרי. תודה לכם. אחרי כל הדברים האלה, אני יכול רק לקלקל, אז עדיף שאני לא אדבר. יש בכל זאת שני אנשים שאני חייב להם הרבה מאוד. אורנה פורט, שנתנה לי את ההזדמנות הראשונה בגיל 26 לנהל. תודה לך, אורנה. ובן סקרמל, שהיה סגן ראש העיר בבאר שבע, שהיה השותף הבכיר להקמת התיאטרון שם. תודה לכם ותודה לכולם. שחקן השנה. אני פותחת. איתי טירן, המלט, תיאטרון הקאמרי, תל אביב. טוב, אז תודה לאקדמיה, תודה למלכ"ל תיאטרון הקאמרי נועם סמל, תודה לך עמרי ניצן על האמון שנתת בי לאורך כל תהליך החזרות ועד היום, תודה לכל הפרטנרים שלי להצגה. בכל ערב אני גאה מחדש להיות איתכם על הבמה, אתם באמת קבוצה חד פעמית, ואם לא הכישרון, המסירות, הפרגון והתמיכה שלכם, אני כבר מזמן הייתי אומר לא להיות ולהתראות. תודה לקהל שמגיע כבר 280 הצגות ומוכיח לכולנו שגם שייקספיר יכול להיות שלגר ושקלאסיקה זאת לא מילה גסה. ותודה לנוער שמגיע בהמונה ואומר שזאת הטלנובלה הכי טובה שהוא ראה. הנוער הזה הופך את ההצגה הזאת לשליחות של ממש. איזה כיף לשמוע נער בן 16 אומר לך אחרי ההצגה כאילו זה ההצגה הכי פצצות לגבות שראיתי בחיים שלי האמת הזה. וזה מה שהנוער שלנו צריך. פחות פלורסיינטה ויותר שייקספיר, פחות שיקיטיטס ויותר יורופידס. אני רוצה... אני רוצה להודות להורים שלי שנמצאים איתי כאן, אני אוהב אתכם. תודה לוויליאם שייקספיר על יצירת מופת אלמותית, אל-טבעית, אל-זמנית הזאת שנקראת אמלט. ואני רוצה להקדיש את הפרס הזה לגרי בילו. אני רוצה להקדיש לו את זה, כי בפס הייצור של מפעל חייו עברתי יום אחד בעיר, הייתי בחור צעיר, אבוד ומיוסר, ויצאתי שחקן שמשחק בחור צעיר, אבוד ומיוסר. מחאת לי כף לא פעם, והערב תרשה לי למחוא כף לך.